איך מדינה, איך אומה, בעצם בונה את הזהות שלה כמעט מאפס. זו שאלה אדירה, והיום אנחנו ננסה להתמודד איתה דרך מקרה בוחן מאוד ספציפי ומעניין, מדינת ישראל. אז אנחנו הולכים לבחון יחד את המרכיבים המרכזיים שמעצבים את, בואו נקרא לזה, האופי של ישראל כמדינה יהודית. ושים לב, כבר בתמונות האלה אנחנו רואים שני יסודות ויזואליים ממש מכוננים. מצד אחד יש לנו את העלייה ההמונית, הרעיון הזה של קיבוץ גלויות, ומצד שני, הכותל המערבי, סמל כל כך חזק של הקשר ההיסטורי, הדתי, לארץ. שני הרעיונות האלה הם ילוו אותנו לאורך כל הדרך. אוקיי, אז בואו נצלול פנימה. נתחיל מהדבר הכי בסיסי אולי, מהעמוד הראשון של זהות לאומית, שזה הסמלים הרשמיים. אלה בעצם האלמנטים הוויזואליים שאמורים לספר את הסיפור, את הערכים של האומה כולה. טוב, אז נתחיל עם הדגל, ומה שבאמת מעניין כאן, זה שהעיצוב שלו הוא ממש לא מקרי. הפסים הכחולים האלה לדוגמה, הם לא סתם פסים. הם נועדו לדמות טלית, צעיף התפילה היהודי. ובמרכז, כמובן, מגן דוד, סמל יהודי מסורתי עתיק יומין. במילים אחרות, הדגל הוא בעצמו סוג של הצהרה ויזואלית חזקה על הקשר העמוק למסורת היהודית. ומהדגל בואו נעבור לסמל המדינה. וכאן הבחירה היא אולי אפילו יותר טעונה במשמעות, יותר עמוקה. כי הסמל הוא המנורה. לא סתם מנורה, אלא מנורת 7 הקנים, שהייתה אחד הכלים המרכזיים בבית המקדש בירושלים. אז היא מסמלת את הקשר הישיר, הבלתי אמצעי, למקדש, לבירה ההיסטורית. וענפי הזית האלה משני הצדדים הם שם כדי לסמל את השאיפה תמידית לשלום. אבל רגע, סמלים זה לא רק דברים שרואים, זה לא רק דימויים, יש גם את המילים, את הצלילים. וזו, למשל, שורת המפתח מההמנון הלאומי שלנו, התקווה. להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון וירושלים. וואו, המילים האלה הן פשוט מזקקות את כל הכמיהה, את כל התקווה של 2000 שנה של העם היהודי לחזור סוף סוף למולדת ההיסטורית שלו ולהיות שם ריבון. אז דיברנו על סמלים, ועכשיו בואו נעבור למשהו קצת יותר קונקרטי, למסגרת המשפטית, כי זה החלק שמגדיר בפועל בשטח את הקשר בין העם היהודי למדינה. ובראש הפירמידה הזו עומד חוק אחד מרכזי מאוד, חוק השבות. אז מה זה בעצם חוק השבות? בגדול, זה חוק שנותן לכל יהודי, בכל מקום בעולם, את הזכות לעלות לישראל ולקבל אזרחות. אפשר להגיד שזה ממש עמוד התווך של התפיסה, של הרעיון, שישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי כולו. אבל רגע, פה זה נהיה מעניין, כי עולה שאלה קריטית, מי הוא יהודי? כלומר, לצורך החוק הזה ספציפית. והחוק נותן תשובה מאוד ברורה, הוא מפרט 3 קריטריונים. 1, מי שנולד לאם יהודייה. 2, מי שעבר גיור. ו3, מי שאינו בן דת אחרת. זאת בעצם ההגדרה המשפטית היבשה שהמדינה קבעה כדי להחליט מי זכאי ומי לא. עכשיו, מה שהתרשים הזה מראה לנו יפה, זה שחוק השבות הוא לא הדרך היחידה לקבל אזרחות. ממש לא. יש בעצם 5 מסלולים עיקריים. יש כמובן את חוק השבות, שזה המסלול המרכזי ליהודים. יש את מסלול הישיבה, למי שגר פה עוד לפני שהמדינה קמה. יש את מסלול הלידה, למי שנולד בישראל להורים ישראלים. יש תהליך של התאזרחות ללא יהודים, ויש גם אופציה של הענקה מיוחדת משר הפנים. מה שחשוב להבין מזה, זה את המעמד הייחודי של חוק השבות, הוא עומד שם כקטגוריה בפני עצמה, לצד כל השאר. וזה לא נגמר בחוק השבות. יש עוד שורה של חוקים שמעצבים את האופי היהודי של המרחב הציבורי בישראל. למשל, חוק שעות עבודה ומנוחה. זה החוק שקובע שהשבת היא יום המנוחה הרשמי במדינה. יש חוקים שקשורים לכשרות במוסדות ממשלתיים וצבאיים. ואולי הדבר הכי משמעותי זה שענייני נישואים וגירושין של יהודים נמצאים תחת הסמכות של בתי הדין הדתיים. כל אלה יחד יוצרים צביון מאוד מסוים. אוקיי, אז אחרי הסמלים והחוקים, הגיע הזמן לדבר על מסמך היסוד. המסמך המכונן. זה שהניח את כל התשתית, גם הערכית וגם הרעיונית, למדינה כולה. אני מדבר כמובן על מגילת העצמאות. וזו התמונה האיקונית הזאת, דוד בן גוריון מכריז על הקמת מדינת ישראל, באייר תש"ח, 14 במאי 1948. זה הרגע שבו המגילה הזו, הטקסט הזה, נקרא בפעם הראשונה והופך להיות, ובכן, מסמך היסוד של המדינה שזה עתה נולדה. עכשיו, כדי באמת להבין את העומק של המסמך הזה, הדרך הכי טובה היא לחלק אותו ל3 חלקים מרכזיים. זה סוג של מבנה קלאסי שנהוג להשתמש בו, וזה פשוט עוזר לנו להבין את ההיגיון, את הנרטיב שעומד מאחורי המגילה. אז בואו נעבור עליהם זריז. החלק הראשון הוא החלק ההיסטורי. הוא בעצם נותן את כל הלמה. למה לעם היהודי יש זכות להקים מדינה כאן, בארץ ישראל.
החלק השני הוא החלק המעשי, הוא האופרטיבי. הוא נותן הוראות, ממש תעשו ככה וככה להקמת מוסדות המדינה, והחלק השלישי, שאולי החשוב מכולם, זה החלק ההצהרתי. שם מפורטים העקרונות, האני מאמין של המדינה החדשה. ובואו נתמקד רגע בחלק ההצהרתי הזה, כי הוא באמת לב ליבה של המגילה. זה המקום שבו מוגדרת הזהות הכפולה והמורכבת של המדינה, גם יהודית וגם דמוקרטית. והטבלה הזו מראה לנו בדיוק איך המגילה עושה את זה, איך היא מציבה את שני הצדדים האלה אחד ליד השני. בצד היהודי כתוב שהמדינה תהיה פתוחה לעלייה היהודית, ושהיא תושתת על יסודות החירות, הצדק והשלום, אבל לא סתם, אלא לאור חזונם של נביאי ישראל. זה קישור ישיר למסורת. ומצד שני, הצד הדמוקרטי. שם כתוב במפורש שהמדינה תקיים שוויון זכויות גמור לכל האזרחים, בלי הבדל דת, גזע ומין, שהיא תבטיח חופש דת, מצפון, לשון, חינוך ותרבות, ויש שם אפילו קריאה ישירה לתושבים הערבים לקחת חלק בבניין המדינה על בסיס של אזרחות מלאה ושווה. ולמה ההצהרות האלה על דמוקרטיה ושוויון כל כך חשובות? ובכן, כדי להבין את הרלוונטיות שלהן היום, מספיק להסתכל על הנתון הזה. המיעוט הערבי מהווה בערך 21% מהאזרחי ישראל. המספר הזה פשוט מדגיש כמה ההתחייבות הזאת לשוויון זכויות, שנכתבה שם במגילת העצמאות, היא לא סתם מילים יפות, היא יסוד מהותי במבנה החברתי של המדינה. אז אם נסכם את כל מה שראינו, ראינו איך זהות לאומית נבנית שכבה אחר שכבה, דרך סמלים ויזואליים, דרך חוקים מאוד קונקרטיים, ודרך מסמך יסוד אחד שמנסה להגדיר את הכל. וכל זה בעצם מציב בפנינו שאלה גדולה, שאלה מהותית, והיא לא רלוונטית רק לישראל, אלא להמון אומות בעולם. איך מאזנים? איך מדינה יכולה לשמור על זהות תרבותית ולאומית מאוד ספציפית, ובמקביל להיות מחויבת לגמרי לערכים דמוקרטיים אוניברסליים? זו אולי שאלת המפתח.